בכבוד, בכבוד. רבותיי, אנחנו נתחיל. ברוכים הבאים, ברשות. אז מה הוא עושה? אתה לא... לא עוזר. פשוט כל אחד ואחד לפי כבודו, מעטו, ברוך השם. אנחנו כבר התחלנו שנה חדשה בראשית, עלינו לשבח לאדון הכל, תת גדולה ליוצר בראשית. לפרשיות הכי מרתקות בתורה, פרשת בראשית, ובכלל כל חומש בראשית. ועם כל זה שהן מרתקות, הכי מסובכות להבין אותם בכלל. לא, איך הרמב"ן כותב? אנוכי כתולעת ולא, יש לא מבין. כמה שאני אסביר על פרשת בראשית, הרמב"ן כותב, הר"ן כתב, אין לי מה להסביר. ישר הוא מדלג לפרק ב', אלה תולדות השמיים והארץ ובראם. אברבנאל כותב, עץ הדעת אי אפשר להבין אותו, אולי לא היה ולא נברא. אי אפשר להבין, אבל כמקצת, מה שחז"ל ומה שאנחנו יכולים ללמוד קצת מהפרשיות האלו, פרשיות מאוד מדהימות, ואנחנו התחלנו את פרשת נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים מתהלך נוח. וכמובן, כולם יודעים, נוח שהיה איש צדיק תמים, למה התורה אומרת שהיה בדורותיו? אילו היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב. למה דווקא בדור שלו? יש דורשים אותו לגנאי, ויש דורשים אותו לשבח. יש כאלה אומרים, אם הוא היה בדור, דווקא בדור שלו הוא צדיק, אבל אם הוא היה בדור של אברהם, לא היה נחשב כלום. מה זה לא היה נחשב כלום? אני אומר פה, בן אדם צדיק, צדיק במול כל האנשים שחוטאים בכל הרעיות וכל העבירות שבעולם, אתה אומר שאם הוא היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב כלום? אולי נחשב איזה בנוני, איזה אברכון קטן, איזה רב קהילה קטן. לא היה נחשב מאומה. איך אפשר להגיד דבר כזה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. איך אפשר להבין דבר כזה? ככה מדברים על נוח, מזלזלים פה. על ההתחלה אתה בא לתת לו פרגון, ישר יש דורשים אותו לגנאי, יש דורשים אותו לשבח, תגיד לי מה. גם זה לא תפקידו של רש"י לדרוש אותו לגנאי, מה זה? לא, זה לא רש"י, רש"י מצטט את המדרש. אבל מה המדרש? מה חז"ל בכלל אומרים לנו? מה המזבחים גם? מה בכלל באים, איך אומרים, לחפש? היום על כל רב מחפשים, יש כאלה אומרים שהוא טוב, יש כאלה אומרים לא, שהוא יותר מן העסקן, אז הוא לא לומד תורה, אבל תגיד תודה שהוא... כל הזמן מחפשים, אבל על נוח? איך אפשר להבין דבר כזה? ואיך אפשר להבין דבר כזה? שנוח, כתוב, כי מי נוח לי, אומר הזוהר שהמבול נקרא על שם נוח. למה? רש"י אומר, למה המבול שנה שלמה? 40 יום ו-40 לילה היו הגשמים, נכון? וכל עד שחוסו הערים, כל השנה הזאת, 150 יום, 150... שנה שלמה, למה? משפט רשעים בגיהנום מבית חודש. מה זה משפט רשעים בגיהנום? הרשעים שמתו, מתו תוך 3 דקות. מתאומות ארובות השמיים נפתחו, מה הם רותחים? רותחים קלקלו, רותחים מתו. נוח, על מי אתה מדבר במשפט רשעים בגיהנום? על נוח? נוח הוא הצדיק פה, יש פה 9 אנשים צדיקים. ועוג בן החבשן שם את האף שלו גם שם. נתלה על התיבג, מה בזבחים קופתת זין? גם זה צריך להבין, מה רוצה לספר לנו? שאפילו אם בן אדם לא יכול להיכנס לתיבה, ללמוד תורה כל היום, לנצל מהמבול של העולם, לפחות ישים את האף שלו, לפחות שיריח תירי, לפחות שיהיה מסביב. אבל מה נוח? משפט רשעים בגיהנום, י"ב חודש, תגיד לי, אתה מדבר פה על נוח? עליו אתה מדבר שמשפט רשעים, הרשעים האמיתיים, הם מתו כבר. על מי אתה מדבר פה? ועוד, מה הקדוש ברוך הוא אומר לנוח? בוא אל התיבה, אתה ואשתך, ושבניך איתך, וכל הבהמה, החיה והעוף למינה, וכל... נותן לו תפקיד שנה שלמה להאכיל את הדובים, את האריות, ואת הקרנפים, ואת הארנבות, ואת הסוסים, ואת... עד שהאריה צלח, ויבוא אח נוח. מה זה אח? אומר המדרש, היה צולע לרחוב, היה צועק אח, אח, שהוא שאיחר לו. לא, לא חסר לקדוש ברוך הוא מה לעשות. להגיד לו שנה שלמה לבנות, 120 שנה לבנות טבע, לא חבל על ה-120 שנה אלו? לא חבל על ה-120 שנה אלו? בשביל מה הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לבנות טבע ועשית אותה כופר, ובית הוא 300 אמר רוחבר, מקומתה. מה הוא נהיה בניי? מה לא חסר לו מה לעשות בחיים? הקדוש ברוך הוא צריכה למצוא לו יער, או איזה מערה, בוא, כנס בפנים, אני שומר עליך, לא יהיה פה מבול, כמו שבארץ ישראל לא היה מבול, אז כרגע פה לא יהיה מבול. ארץ ישראל, הגמרא אומרת שאומנם לא היה מבול, אבל מתו מההבל שהיה מסביב. אבל הקדוש ברוך הוא לא חסר לו דרכים, אומר הרמב"ן, בכלל התיבה הייתה נס אחד גדול, איך אפשר להכניס את כל הזו לתוך, ובשנייה אחת הכנף הורס את כל הזה, הפיל מעיף אותו מפה, הזה, הטיגרסים, מי יכול, אז גם ככה הכל נס. אז לא חסר דרכים לקדוש ברוך הוא לעשות ניסים. אז בשביל מה היה הטעם של תיבת נוח? בשביל מה? פרשה שלמה, נוח, המבול, בלגן.
של מה? שנה שלמה בשביל נוח? ומה אתה רוצה מנוח? הוא הכי צדיק תמים שהיה בדורותיו. והוא זה שניצל מהמבול. עוד שאלה גם כן, 120 שנה, בשביל מה 120 שנה, אומר המדרש? שכדי שאם ישאלו אותו, מה זה הבניין הזה? זה הולך להיות המשיח סנטר. זה הולך להחזיר אנשים בתשובה. מה זה החברה? זה הארגון קירוב הכי גרוע בעולם. לא ראיתי ארגון קירוב כזה בחיים. 120 שנה אתה רואה ארגיני קירוב. אתה שומע שם? אתה רואה ארגיני קירוב שמקרבים שנה, 5 שנים, 10 שנים, אתה רואה התקדמות, אתה רואה יוטיובים, אתה רואה צפיות, אתה רואה אנשים מתחזקים, סמינרים, מערכים, מדברות. ברוך השם, אתה רואה רבנים ש... 120 שנה, מה זה רב, עד כדי כך גרוע? ש120 שנה הוא מנסה להחזיר בתשובה. אומר לה, הקדוש ברוך הוא מביא בעולם, אפילו אחד לא החזרת. חשבתי אולי 10, 20, תביא את השכונה שלך, אפילו אחד לא החזיר בתשובה? מישהו יכול להסביר לי פשט בפרשה הזאת בכלל? אחד? נוח לא יצליח להחזיר אחד בתשובה? שאלה אחרונה, למה עם ישראל לא נקראים הבנים של נוח? מי נקרא הבנים של נוח? בני נוח? גויים. כל הגויים. זה בני נוח. בן נוח שהרי אפילו כל הגמרות מדברות, בן נוח, בן נוח, בני נוח. מה אנחנו? בני אברהם, יצחק ויעקב, נכון? סליחה, ומה עם נוח? הוא גם היה 10 דורות באדם הנוח. למה הקדוש ברוך הוא אמר את כל הדורות? כדי שנוח יצדיק, שאיתו שכר של כל הדורות. ומי נוח עד אברהם? עוד 10 דורות. שכולם הכיסו לפניו, הוא היה צדיק לפניו. אז כן אתה מחשיב אותו ברשימה של הצדיקים. למה אנחנו לא בני נוח? למה אנחנו בני אברהם יצחק ויעקב? כאילו נוח. אתה יודע מה, אתה תהיה האבא של שכל העמים האחרים, שכל ה-other nation. אבל עם ישראל לא קשורים, אנחנו לא קשורים לבן אדם הזה בכלל. מה זה לא קשורים? זה הבן אדם איש צדיק תמים היה בדורותיו. מה הולך פה בדיוק? זה באמת ראיתי, החתם סופר שואל. כמה מהשאלות האלו. ועוד הרבה מפרשים שואלים. המון שאלות, כל הראשונים. מה קרה פה בדיוק בתיבת נוח? מה הקדוש ברוך הוא רצה מנוח? מה ההשקפה שהייתה לנוח? ובואו תקשיבו. מה החתם סופר? שתי דרכים של עבודת השם. שתי דרכים בחיים. יש דרך שאדם קם בבוקר וכל מה שמעניין אותו, איך אני דואג לשלמות של עצמי. מה בורא עולם רוצה ממני עכשיו? שאני אלמד תורה, שאני אסיים את השס, שאני יודע כמה שיותר גמרות ומשניות והלכות, ואני הרב הכי גדול וצדיק וקבלה וכוונות ותפילות וכל היום אלמד תורה, זה השלמות שלי. אני פה במישן, אני צריך לדאוג שאני אהיה בעל מידות, שאני אעבוד על הכעס שלי, על הגאווה, על הכבוד, על כל התאוות שלי, כן? כשאני משלים את התיקון שלי, זה, סיימתי את התיקון. זה שלב אחד. יש מהלך אחר בעבודת השם, שלא מעניין אותי ממני. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אהיה מושלם, כי לעולם אני לא יכול להיות מושלם. בן אדם לא יכול להגיע לידי שלמות לעולם. רק הצדיקים הגדולים שיש להם נשמה גבוהה. אז מה כן הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? תדאג לשלמות של הבורא יתברך. שכל מקום שאתה הולך תדאג להפיץ את האלוקות, להפיץ את האור של הקדוש ברוך הוא, ולדאוג שכולם ידעו, כולם ידע כל פעול כי אתה פעלתו. איי, אבל מה איתי? מה עם השעות שלי שהחלתי ללמוד ואני עכשיו יושב עם זוג שמבלבלים את המוח כמה שעות, אני הולך למשרד הזה ולמשרד הזה ולבית הזה? מה עם זה שאני הולך למקומות שאני רואה פריצות ושאני מתלכלך ושאני שומע כל מיני בעיות וכל מיני שטויות של אנשים? מה עם זה? שליח של הרבי. שליח של הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם. נוח במשך 120 שנה אומר לו הקדוש ברוך הוא, נותן לך מישן. לך תצא החוצה. לך תציל את העם שלך, תראה איזה דור, כי השחית כל בשר לפני... אומר נוח, לי? מה? מישהו תתקשר אליי? מישהו בא אליי למשרד? מה אכפת לי? אני בונה טבע, אתה יודע מה? אני איש תמים? לא שואל שאלות, אני בונה... מי שישאל אותי, אני אגיד לו, מביא... אני לצאת? להתפלל על בני דורו? אומרת הגמרא, נוח לא התפלל על בני דורו, לכן משה רבנו הוא 120 שנה חי, כי הוא היה, כי הוא בשגה, אומרת הגמרא, מחולין קוף למיטט, שהוא היה תיקון של נוח. זה מי נוח לי, שכתוב שמשה רבנו בעצמו היה תיקון של נוח, שהיה צריך להתפלל ולמסור נפש על עם ישראל. אבל נוח, אני נוח לי, אני... בעינינו, כי לקח אותו אלוקים, היה צדיק, לא לקח אותו אלוקים. הנה, אני מגיע גם לזה, נכון, יפה מאוד. אבל נוח, זה הבן אדם איש נוח.
מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. מה אנחנו תמיד הבנו? רק אותך. לא, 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 הפשט הוא, רק אותך ראיתי צדיק, לא רואה פה אף אחד צדיק. אז בוא, בוא אל הטבע, בוא. מה אני צריך לעשות בטבע? מה התיקון שנוח היה בטבע? תתחיל לדאוג לאחרים, חביבי, קום, קום בבוקר לארנבת ולשפן, לתגריס ולזה ולזה. שנה שלמה, זה משפט רשעים בגיהנום. משפט רשעים, חס ושלום, אנחנו אסור להגיד את זה, כן? כוונה, שכמו משפט רשעים בגיהנום, אני חנך אותך שנה שלמה, להיות בעל חסד שלא תדאג לו. איך כתוב במדרש ששאלו את בני חם ויפת, מה עשית? הוא אמר לו, ראינו שינה בעינינו משך שנה. אתה רוצה להכיל בני אדם, איתך להכיל חיות. כן, אתה לא רוצה לדאוג בני אדם? בוא אני אלמד אותך, יעביר אותך קורס, קורס של...